שלום וברכה. כולנו מכירים את הסיפור על יעקב ועשיו, ואיך שיעקב קיבל לכאורה את הברכה של עשיו מפי אביו, מפי יצחק. אנחנו מוצאים שיצחק אבינו מאוד פחד ויחרד חרדה. מה אתה מפחד? אז ברכת את הבן הצדיק שלך בברכה שיהיה לו כל טוב הארץ. עשיו קיבל ברכה אחרת. אלא יצחק אבינו הבין שזה היה צריך להיות הפוך. הברכה של עשיו, הברכה שעשיו קיבל, מסתיים במילים, והיה כי תריד ופרקתו הוא לא מעליך. כלומר, ברגע שמקבל הברכה הקודמת יחטא, הקערה מתהפכת על פיה. כלומר, בעצם עשיו קיבל ברכה שברגע שיעקב יחטא, ופרקתו לא מעליך. יעקב יורד ועשיו עולה. ויצחק אבינו הבין וידע שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה. הוא גם הבין שאין סיכוי שעשיו לא יחטא. כלומר, אם המצב היה כפי שיצחק אבינו רצה שזה יהיה מלכתחילה, עשיו היה מקבל את הברכה, יעקב היה מקבל את הברכה והיה כי תריד ופרקת או לא מעליך, וברגע שעשיו יחטא, יעקב יעלה. ואז לא יהיה פתחון פה גם לעשיו, כי הוא עשה את זה בעצמו. אבל עכשיו יצא אם עשיו עולה, אין לנו טענות. כי הברכה שקיבלנו, זה רק במידה ואנחנו עושים את רצון השם. מי ייתן ואנחנו באמת נזכה לעשות את רצון השם, ולזכות בכל הברכות הכתובות בתורה, ושהכל תמיד יהיה כל יעקב, כדי שהידיים לא יהיו ידי עשיו. שלום שלום.